שלום לכולם, שמי משה מאדרבה שיווק לעסקים. היום אנחנו הולכים לעבור בעצם על מדריך איך להקים דף פייסבוק עסקי. פייסבוק כידוע לכולם פלטפורמה מאוד מאוד חשובה היום, כל בעל עסק צריך להיות שם, אם זה ברמת הפרסום, אם זה ברמת הנוכחות. פייסבוק זה דרך מעולה להשיג לקוחות חדשים, זה דרך מעולה למתג את העסק שלי כעסק מצליח. היום זה כבר לא שאלה של האם לעשות או לא לעשות, או השאלה היא בעצם איך לעשות את זה. ובדיוק בשביל זה עשיתי את הסרטון הזה. בסרטון הזה בעצם אני אציג לכם את הדרך הפשוטה והקלה איך להקים בעצמכם דף פייסבוק עסקי שישרת אתכם לטובת העסק שלכם. אז בואו נתחיל. השלב הראשון הוא בעצם ללכת לדף הפייסבוק שלי. אצל חלק מהאנשים, כידוע, הפייסבוק שלהם באנגלית. חלק מהאנשים הפייסבוק באנגלית, חלק מהאנשים הפייסבוק בעברית. המדריך עצמו יהיה מדובר על פייסבוק בעברית. ולכן דבר ראשון שנעשה, אנחנו נהפוך את השפה לעברית. איך עושים את זה? כשפותחים את הפרופיל שלנו, אנחנו נראה בצד ימין למעלה משולש קטן. נלחץ עליו, ונלך לאופציה שנקראת Settings. ברגע שלחצנו על settings, בעצם יפתחו לי האפשרויות הבאות. כשאנחנו נלחץ, נבחר באופציה של language, נבחר ב-edit, ונבחר בשפה העברית. שפה העברית נגלול למטה, ונלחץ save changes. ברגע שלחצנו save changes, פייסבוק הפך לי בעצם את הפרופיל לפרופיל בעברית, וככה יהיה לנו שפה משותפת ונוכל להתחיל לעבוד. אוקיי, אז עכשיו אפשר לגשת לבניית דף הפייסבוק שלנו. הדבר הראשון שנעשה, נלחץ שוב פעם על הכפתור, על המשולש הקטן שמסומן כאן. ברגע שלחצנו, יפתחו לנו אופציות, האפשרויות הבאות, אנחנו נבחר באופציה של צור דף. ברגע שלחצנו על צור דף, אנחנו נראה בעצם את המסך הבא. פייסבוק בעצם שואלים אותי איזה סוג עסק יש לי, או איזה סוג דף יותר נכון אני רוצה לפתוח. יש כאלה שיש להם עסק מקומי, מסעדה, בר, מספרה, כהנה וכהנה. יש חברות גדולות שרוצות לפרסם, ולכן הם יבחרו באופציה הזאת. יש עוד הרבה אופציות, אנשים שיש להם איזשהו מותג מצליח שרוצים לקדם, אם יש לכם איזושהי עמותה שזה ללא מטרות רווח, או אם אתם אמן או פוליטיקאי שרוצה לקדם את עצמו. כל אפשרות יש לה את הדף פייסבוק משלה, שהיא בעצם מלווה באופציות שלה. רוב העסקים שאנחנו מתמודדים איתם בעצם הם עסקים מקומיים, ולכן אנחנו נבחר באופציה הזאת. לצורך הדוגמה, אני אבחר דף, אני בעצם אבנה פה דף לדוגמה, אני אלחץ על האופציה הזאת. עכשיו פייסבוק שואלים אותי בעצם כמה שאלות בסיסיות על העסק, פרטים. הפרט הראשון הוא קטגוריה, מאיזה קטגוריה הדף שלכם או העסק שלכם. לצורך הדוגמה, אני אפתח דף שמשמש לצורך מספרה. אני אבחר איזושהי מספרה ואני אבנה לדף רק לצורך הדוגמה. אני אבחר פה ספא יופי טיפוח אישי כי זה נראה לי מתאים. שם המקום, אז נבחר נגיד ארז עיצוב שיער, רחוב של העסק. עכשיו בשלב של עיר או מדינה, זה שלב קריטי מאוד שבו פייסבוק שואלים אותי מאיזה עיר או מאיזה מדינה אתם נמצאים. בשלב הזה אנחנו נרצה לרשום את העיר שלנו באנגלית. למה באנגלית? כי אז פייסבוק ידע לזהות על מפה את המיקום של העסק שלנו ויציג את המפה בדף הפייסבוק. זה אופציה שאנחנו מאוד רוצים שיהיה לנו, ולכן אנחנו נבחר את האופציה הזאת. אז אני מכניס את השם של העיר, אם אני גר ברעננה אז אני ארצה לשים באנגלית רעננה, ואז אתם רואים שפייסבוק אוטומטית משלים אותי, רעננה ישראל, אני לחץ רעננה. מיקוד, אני אכניס את המיקוד שמתאים לי, טלפון, ולחץ התחל. ברגע שלחצתי התחל, אני אוטומטית עובר לדף שהוא בעצם, שבו אני מכניס את כל הפרטים של הדף. אוקיי? כמו שאתם רואים, השלב הזה בעצם אנחנו מכניסים את כל הפרטים של הדף. מה הדף שלי, איזה קטגוריה הוא. אוקיי, אז נתחיל. השלב הראשון הוא קטגוריה. מה זה אומר קטגוריה? זה אומר שאם בחרתי בעצם שהדף שלי הוא מספרה, אז אני רושם פה מספרה.
ואז פייסבוק ישלימו לי את הדף. אתם רואים שפייסבוק משלימים לי, אני לוחץ, אני יכול לבדוק, אולי יש עוד משהו, עוד אופציות, עיצוב שיער, עיצוב שיער אין, תסרוקות נגיד, אני יכול לרשום, תסרוקות, שווה לנסות ולבדוק כל מיני אופציות, תסרוקות, הוא לא משלים לי. בכל מקרה מספרה כאן זה מתאים לי, אני מגיע לשלב הבא, בעצם פה, בשלב הזה אנחנו מתארים מה העסק שלנו, בעצם אנחנו רושמים את תיאור העסק שלנו, בקטע הזה אנחנו רושמים בעצם את כל התיאור, אז אמרנו, העסק שלנו מספרה, אז ארז עיצוב שיער, עיצוב שיער לכל אירוע, עיצוב שיער שמשך מחמורה. סתם, לצורך הדוגמה. בשלב הזה, אנחנו נכניס את האתר אינטרנט שלנו. אם יש לנו אתר אינטרנט מעולה, זה המקום להכניס אותו. אם אין לנו אתר אינטרנט, אז אנחנו פשוט נעבור לשלב הבא. בכדי להמחיש לכם את היתרון ולהכניס אתר אינטרנט, אז אני אכניס פה את האתר האינטרנט שלי, כדי שתראו איך זה נראה על הדף. ושאלה הבאה, האם ארז עיצוב שיער הוא מוסד או עסק מקומי, אני נלחץ בו כן, שלב הבא אני נלחץ כן, ושמור מידע. אוקיי, השלב הבא, בעצם פייסבוק מבקש ממני להעלות תמונת פרופיל. תמונת פרופיל זה בעצם תמונה, התמונה הקטנה שנמצאת או מימין או משמאל הדף שלנו. התמונה הזאת היא חשובה מאוד, מכיוון שכל פוסט שאנחנו נרשום, או כל נוכחות שיהיה לי לדף שלי, תלווה בעזרת התמונה הזאת. ולכן התמונה הזאת היא מאוד חשובה, אנחנו נבחר בעלה מהמחשב, ובעצם נבחר תמונה שנמצאת לנו, שהכנו אותה על המחשב. לצורך העניין אני אבחר פה סתם תמונה שיכולה להתאים, נבחר את התמונה הזאת. לוקח לנו זמן להעלות את התמונה. בעצם רוב העסקים מכניסים את תמונת הפרופיל כלוגו. הרבה עסקים מכינים לעצמם לוגו, או מגיעים אליי מוכנים עם לוגו, בדרך כלל לקוחות שמגיעים אליי, הם מגיעים עם לוגו מוכן, או אם לא אני עושה את זה בשבילם, ואז מה שקורה זה שהם מכניסים את הלוגו בתמונה הזאת, כי זה הכי מתאים, זה משתלב יפה. במצב הזה, בדוגמה הזאת אני אקח תמונה שיכולה להתאים למספרה, ולאחר שהעלינו אותה נלחץ הבא. בשלב הזה אני רוצה להוסיף למועדפים את הדף הזה, אני לוחץ אוסף למועדפים, והבא. אוקיי, בשלב הזה בעצם פייסבוק שואלים אותי האם אני רוצה להתחיל לפרסם אצלם. לפרסם, כרגע אני לא רוצה להתחיל לפרסם, במיוחד שעוד לא סיימתי את הדף, ולכן אני אלחץ על דילוג. ברגע שלחצתי על דילוג, אנחנו נראה שהדף שלנו נפתח, ככה נראה הדף שלנו, נפתח לנו בעצם עכשיו איזשהו סוג של מדריך, אנחנו נלחץ הבא, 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 הבא. אוקיי, זה הדף שלנו, ככה הוא נראה ברמה הבסיסית. נעבור לשלב הבא שהוא אחד השלבים הכי קריטיים בעיצוב דף פייסבוק. אז יש לנו מה שנקרא עיצוב תמונת נושא. תמונת נושא זה תמונה שנמצאת פה ברקע. התמונה הזאת היא אולי התמונה או הדבר הכי חשוב שיהיה בדף שלכם. למה זה הכי חשוב? מכיוון שלכל לקוח או לכל אדם שיפגש בדף שלכם, יהיו לו בערך 3 שניות מקסימום להתרשם מהדף ולראות האם זה רלוונטי עבורו או לא. למה 3 שניות? היום האדם הממוצע מוצף בכל כך הרבה מידע, כל כך הרבה נתונים, כל כך הרבה תמונות, סרטונים, כך שברגע שבן אדם מסתכל על הדף, ואם תוך 3 שניות הוא מזהה שאתם לא רלוונטיים עבורו, או לא משכתם אותו בצורה כזו או אחרת, אז הוא ידפדף הלאה, והוא לא ייכנס לכם, לדף שלכם יותר. ולכן, אנחנו רוצים לתפוס את הלקוח בשניות הראשונות, ולהעביר לו מה העסק שלנו. אוקיי? והתמונת נושא, התמונה הזאת שמופיעה כאן, זה הכלי הכי חזק לעשות את זה. אז איך אנחנו מוסיפים תמונת רקע? לוחצים על הוסף תמונת נושא, ועלה תמונות.
אני כבר הכנתי תמונה מבעוד מועד, מה שנקרא, אבל לאלה מכם שרואים את המדריך ואין להם תמונה, אז חשוב מאוד שתשיגו תמונה באיכות גבוהה. התמונה הזאת, כמו שאמרתי, היא תמונה מאוד מאוד חשובה, חשוב מאוד שתהיה באיכות גבוהה, ולכן למי שאין לו יכולת או ידע בעיצוב בפוטושופ, אני ממליץ לכם ללכת לאיש מקצוע כדי לעשות את זה. התמונה, כמו שאמרתי, זו תמונה, זה דבר מאוד מאוד קריטי. אם אתם, איך אתם רוצים לראות אם היא קריטית, תסתכלו על כל המותגים הכי חזקים, על הדפים שלהם בפייסבוק, ותראו את התמונה שהם שמו. תראו את התמונה, תראו כמה היא באיכות, תראו איך היא נראית, ואז תבינו כמה זה חשוב. אוקיי. אז משום מה, הוא לא העלה לי עדיין את התמונה, בואו ננסה שוב פעם. נבחר את התמונה. וכמו שאתם רואים, העליתי את התמונה, הכנתי את התמונה הזאת מבעוד מועד, כמובן שעשיתי לה איזשהו סוג של עיצוב, כדי שהיא תתאים לעולם תוכן של מספרה, וכמו שאתם רואים, זהו דף הפייסבוק שלי. אוקיי, כבר מהמבט הראשון אנחנו יכולים לראות שזה דף שעוסק בעיצוב שיער, בנשים, בטיפוח, אנחנו רואים פה את הוויז'ואל של נשים, וגם פה אנחנו מבינים שזה סוג של עסק שקשור בעצם ביופי, בעיצוב. אוקיי, אז הדבר הנוסף שאני רוצה להראות לכם זה בתחום ההודעות. כמו שאתם רואים, פייסבוק זיהה את העסק שלי ומראה מפה. אפשר גם כאן אפילו להציע ללקוחות שלכם לקבל הוראות הגעה. אוקיי, כאן זה הכתובת שלנו, הטלפון שהכנסנו בהגדרות. אתם יכולים להכניס כאן שעות פעילות, טווח מחירים, ואתר האינטרנט שלכם. כמו שאמרתי לכם, אתר האינטרנט שלכם, ברגע שתכניסו אותו, הוא יראה כאן. זה מאוד מאוד חשוב למשוך תנועה לאתר שלכם. זה כלי מאוד מאוד חשוב להגדיל את התנועה הנכנסת לאתר. נחץ את שמור שינויים, והדף שלי מוכן. הדף שלי מוכן. עכשיו, השלב הבא בעצם מבחינתי זה להתחיל לצבור לייקים. כמו שאתם רואים, כרגע אין לי שום לייק, ואני רוצה להתחיל לבנות את הדף שלי, לבנות את הקהל מעריצים שלי. דבר נוסף שחשוב מאוד להבין, אם אנחנו נסתכל מצד שמאל, אתם תראו את הדוגמה או הצעה של פייסבוק למודעה שלנו. אם אני רוצה לקדם את הדף שלי, אז פייסבוק כבר מכין לי איזשהו סוג של מודעת דוגמה, שבה בעצם הוא מראה לי איך הפרסום שלי ייראה אם אני רוצה לקדם אותו. אנחנו ניגע בזה בהמשך. כרגע מה שרצינו להשיג זה בעצם לבנות את הדף ברמה הבסיסית. כדי לשנות הגדרות בדף, אז אנחנו נלך להגדרות למעלה, נלחץ עליהם ונלחץ על פרטי דף. בעצם כאן מופיעות כל ההגדרות של הדף שלנו. פה אנחנו יכולים להוסיף תיאור קצר על העסק, תיאור ארוך, טווח מחירים, האם יש חנייה, דואר אלקטרוני שלכם, כל מיני פרטים שחשוב מאוד להזין אותם, כי הם בסופו של דבר מאוד מאוד חשובים לקידום העסק שלכם. ברגע שסיימתם להגדיר, אתם חוזרים לדף, וזהו, עד כאן. השלב הבא, כמו שאמרתי, הוא בעצם לבנות את קהל המעריצים שלנו, לבנות את הלייקים שלנו. איך עושים את זה? איך עושים את זה בצורה חכמה? זאת אני אסביר לכם בסרטון הבא. אני מקווה שהמדריך הזה היה שימושי עבורכם ותוכלו להתמודד בעצם עם בניית הדף. לכל שאלה או בקשה, משהו שלא הסתדרתם, תוכלו תמיד לפנות לדף הפייסבוק שלנו, אדרבה שיווק לעסקים, שם בעצם תוכלו לשאול את כל השאלות, אם נתקעתם באחד מהשלבים, אם אתם רוצים עזרה בעיצוב התמונה, אם אתם צריכים עזרה בבחירת תמונה נכונה, אם אתם צריכים עזרה בקמפיין לשווק את עצמכם, להשיג לייקים, בעצם למשוך לקוחות לעסק שלנו, כל משהו שהוא קשור לעסק ושיווק העסק, אנחנו נשמח לעזור לכם באדרבה שיווק לעסקים. עד כאן, תודה רבה, אני משה, וניפגש בסרטון הבא.